עובדים בבן או בת הזוג? חוששים שהעובדים גונבים מכם? רוצים לדעת מי האדם איתו אתם הולכים לעשות עסקים? קוונטין חקירות פועלת בפריסה ארצית עם חוקרים פרטיים, מנוסים ומיומנים, יוצאי משטרה ומערכת הביטחון. החוקרים שלנו מבצעים כניסות בחיסוי, מעקבים ואיסוף מידע המשקפים לכם אך ורק את האמת. קוונטין חקירות פועלת לפי החוק, וחוקריה מחזיקים ברישיון מטעם משרד המשפטים. אנו זמינים 24 שעות ביממה בטלפון כוכבית 9036, ומספקים ליווי אישי וצמוד לאורך כל החקירה. לא כל אחד יכול להיות חוקר. את עבודת הבילוש משאירים למקצוענים. קוונטין חקירות.